ישרוטויז היא חברה שקיימת כבר מעל 25 שנים. ישרוטויז מייצרת ומפתחת ומשווקת משחקי קופסה, ערכות יצירה, פאזלים, כל מה שקשור למשחקים. במיוחד ישרוטויז שמה דגש על פיתוח של משחקים ביהדות. משחקים עם ערך יהדותי וחינוכי, משחקים שמביאים לילדים את עולם היהדות בצורה של משחק וכיף. למשל, הוצאנו את סידור תפילה לילדים, בנוי בצורה של ציורים מרהיבי עין עם פסוקי התפילה, בצורה חווייתית וכיפית לילדים, שהם יכולים ליהנות מהחיבור שלהם לתפילה. או למשל, כריות נוי. יש היום את העונה בעולם עם הכריות אימוג'י, עם הסמיילי בכל מיני צורות. לקחנו את זה והבאנו את זה לרמה של כריות עם פרקי תפילה עליהם. והילד הולך לישון עם כרית של שמע ישראל, וכאן עם כרית של מודה אני, וככה הוא גם נהנה, וכרית נוי מאוד רכה ונעימה, מתנה יפה. יש לנו סדרה של פאזלים שהם ממגנט, חלקים איכותיים, מצופים למינציה, ציורים מיוחדים, ובנוסף, יש בכל פאזל ספרון לילדים. זאת אומרת, הילד, הוא קורא את הסיפור, ויחד עם זה הוא גם בונה את הציור של הסיפור. הוא מקבל ערך. בשוק משחקי הקופסה שמנו דגש על נושא בית המקדש. יש לנו ערכת יצירה מאוד מאוד מיוחדת וגדולה, שילד בונה את בית המקדש. זה הכל מובנה לילד בצורה קלה ופשוטה, וילד בונה דגם של 78 סנטימטר של בית המקדש, עם כל הדיוקים והפרטים הקטנים. או למשל פאזל שילד בונה, פאזל של בית המקדש, הפאזל תלת ממד, הילד מרכיב משקפיים ורואה את בית המקדש בתלת ממד. או אפילו משחק אסטרטגיה. יש משחקי אסטרטגיה רבים, אז פה הבאנו משחק אסטרטגיה בנושא בית המקדש, שבעצם הילד גם משחק וגם מתחבר לדמויות. זו חוברת ההוראות של המשחק, עם הציורים בצורה מאוד מפורטת ומדויקת. כאן יש לנו את הלוח, לוח עבה וגדול שמחזיק להרבה שנים. ציבור שומרי התורה ומצוות, בדרך כלל הם משחקים, הם שוכבים בבית ויכולים לשהות שם דורות שלמים, הנכדים משחקים עם אותם משחקים שההורים קנו ושיחקו, ולכן במיוחד לציבור שומרי התורה ומצוות אנחנו מקפידים על כל פרט ופרט במשחק. אנחנו שמים דגש, אם זה ברמת הצניעות, אם זה ציורים, שציורים יהיו באמת יותר ברמה של דיוקים. כמובן שאנחנו מעבירים את זה לביקורת ולעוד עין, אם צריך, אז רב, או אם צריך איזה מורה הוראה, התייעצויות עם אנשי חינוך. לקראת חגי תשרי הפקנו כמה וכמה משחקי חברה, אם זה למשל בנושא חג הסוכות, אז יש לנו פאזל ממש עם כל האושפיזין, והילד יכול להרכיב את הפאזל, ואחר כך לקשט את הסוכה איתו, וככה הוא גם נהנה מזה שהוא רואה את הפאזל שהוא יצר כל השבוע, תלוי על הסוכה. יש משחק קלפים רביעיות, שזה על כל חגי תשרי, הילד גם משחק וגם מקבל כלים וידע בנושא חגי תשרי. לאחרונה אנחנו עדים לתופעה של ציבור שאינו שומר תורה ומצוות, שמבקשים להנחיל לילדים שלהם מושגים ביהדות. הם פונים אלינו ומקבלים את משחקי הקופסה עם התוכן היהודי, וככה הילד יכול ללמוד ולהכיר את העולם היהדות דרך המשחק.